סטס. שלום, מה שלומך? אתה יכול להסביר לי בבקשה איך להכין כוס קפה? בכיף. קח בבקשה כוס חד פעמית. כוס חד פעמית. תיגש על השולחן. אתה רוצה קפה, נס קפה, נכון? אני רוצה נס קפה. נס קפה. אתה רוצה נס קפה. בבקשה, קח בבקשה את השקית. עכשיו פה בצד, אתה רואה מין הצ'ופצ'יק כזה, אני אדגים לך על הקצה, צריך קצת לקרוע, ובעדינות לשפוך את התוכן לתוך הכוס. בעדינות, למעלה. עכשיו יש לך פה סוכר. רצית סוכר? כן. יש לך פה סוכר, אני חושב שזה יספיק לך. תודה. אותו דבר כמו נס קפה? סוכר או סוכרזית? סוכר. סוכר הכי מתוק. אותו דבר, אותה פעם. תניח שקית עכשיו על השולחן, קח את הכוס, תיגש על המים חמים בעדינות, כתוב פה זהירות מים רותחים. אז מה צריך לעשות? צריך מה? להיזהר, בדיוק. להיזהרים עם הידיים. תמיד. אפשר להניח את הכוס ולהזיז את ה... מספיק? אתה רוצה עם חלב או בלי חלב? בלי חלב. בלי חלב. איך אתה אוהב? מה? מריר? פחות מריר? זה ממש... פחות מריר. פחות מריר. עדין. עדין. לא, תוסיף עוד קצת מים. מספיק? עכשיו קח, קח פתית. תערבב בבקשה. מכיוון שאין פה פח, יש פה פח, אני נמצא בשביל פח. תזרוק בבקשה את הפתרון. שאריות לפה. אני אעשה את הפח. תהנה מהקפה בבקשה. תודה רבה, סטס. נרוויה.